איזה יופי. תראה איך אובמה אוהב אותנו. היחסים בין ישראל לארצות הברית מעולם לא נראו טובים יותר. מה, הוא החליט בסוף להסיר את התמיכה בוועדת בדיקה בינלאומית נגד ישראל על אירועי המשט, ויפעיל סנקציות נגד איראן? לא. תראה איזה תמונות יצאו לו עם ביבי. אוי, תראה איך הם מחייכים. ערב טוב, אנחנו כאן במהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. התוכנית שתביא לכם את האמת שלה בלי למצמץ. ונפתח במספר ידיעות. תחנת רדיו לבנונית המזוהה עם החיזבאללה השתלטה על שידורי גלי צהל למשך דקות ארוכות. פעיל החמאס ריבחי רנטיסי אמר בתגובה, זה לא בסדר, גלי צהל הבטיחו לי ולארגון בלעדיות. שר התעשייה והמסחר פואד בן אליעזר תקף את ברק סרי, דוברו של שר הביטחון אהוד ברק, שאמר לו, אתה לא יודע מי אני עיראקי, אני אשפד אותך. מאוחר יותר פואד התנצל והסביר, זה לא היה אישי, פשוט הדיון התארך אל מעבר לארוחת הצהריים. הסנקציות על איראן מתרחבות. בקרוב, בדובאי ובאירופה, לא יאפשרו למטוסים איראנים לעצור לתדלוק. הנשיא האיראני מחמוד אחמדינג'אד אמר בתגובה, זה בסדר, מקורבים שלנו הוכיחו בעבר שאפשר לנחות איפה שרוצים. חיילים מהנחל נתפסו בעין המצלמה במהלך פעילות מבצעית בחברון כשהם מבצעים ריקוד דנס והם צפויים לעונשים. מארגון בצלם נמסר בתגובה, זו הייתה התגרות מכוונת בתושבי הערבים של חברון. אנו מקווים שלהבא הצעדים שלהם יהיו מתואמים יותר. בזמן שראש הממשלה בנימין נתניהו מנסה לתקן נזקים בוושינגטון, שם הוא נפגש עם הנשיא ברק אובמה, צלילי פייסנות מגיעים אלינו מכיוון הרשות הפלסטינית, לאחר שהיושב ראש אבו מאזן הבטיח למצוא פתרון שיספק את שני העמים. ערב טוב לדוברו הזמני של הראיס, סעיד בלוף. סלאם עליכום, יא עזיזה. כולנו חברים. אם מותר לשאול, להיכן נעלם הדובר הרשמי אבו רודיינה? הוא עכשיו מכחיש. את מה? לא הבנת. אצלנו ברשות לא כולם יכולים לדבר על הכל. יש חלוקת תפקיד ברורה. כלומר? יש את הדובר ויש את המכחיש. שתי אנשים שונים. כל אחד מטפל בחלק שלו. אז מר בלוף? את יכולה לקרוא לי סעיד. את הבלוף נשאיר לכל האחרים. אוקיי. אז סעיד, האם אבו מאזן מתרקח? מתרקח. חזק כמו שור. יציב כמו פיל. כל השמועות הזדוניות. שהוא סובל מדעיכה בבלוטות התריס והתעשפז לאחרונה בגלל בעיות בכבוד, סליחה, בכבד, פשוט לא נכונות. התכוונתי לעמדות שלו. עכשיו פתאום הוא מוכן להשאיר בידי ישראל את הכותל. כן, זה מה שהוא אמר. הוא אפילו מוכן להוסיף גם את רחבת הכותל והחנייה של הכותל. אבל שמעתי שהדובר אבו רודיינה מכחיש. זה גם נכון. איך זה יכול להיות? פשוט כל אחד ממלא את תפקידו. ומה תגובתך על השמות שעלו לאחרונה על כך שאבו מאזן מכחיש שואה? זה נכון, אבל הוא לא אמר את זה בעברית. לפי מה שאתה אומר, אם זה נאמר בערבית, זה עושה את זה פחות נכון? אני שמח שאתה מסכים איתי. אבל... אלחנן, די, תפסיק להיות שלילי כל כך. ברשותך, סעיד, שאלה אחרונה. בטח, בשביל מה אני פה? צהל טוען שפיגוע הירי בדרום הר חברון לפני שבועיים, בו נהרג שוטר ישראלי, בוצע בידי זרוע של הפתח, הארגון שבראשו עומד אבו מאזן. האם אתה מכחיש? לא, אני הדובר. עובד זר מהפיליפינים התלונן כי מול מעריב אופר נמרודי תקף אותו ואף שבר לו את הפלאפון, כיוון שלא היה מרוצה מעבודתו. למהדורת השבט אמר העובד הזר, אמנם כבר עבדתי עם לקוחות שהיו על ארץ דווי, אבל כנראה שמעריב זה כבר גדול עליי. האיחוד האירופאי מכשיר שוטרים פלסטינים על מנת שיוכלו לעבוד בירושלים. גורם באיחוד אמר בתגובה, רבים מופתעים, אבל זאת לא הפעם הראשונה שאנחנו מכשירים פלסטיני. ראש סוכנות החלל נאסא, צ'רלס בולדן, אמר שהנשיא אובמה אמר לו לדחות את התוכנית לנחיתה נוספת על הירח ולהשקיע את המאמצים בהתקרבות לעולם המוסלמי. בולדן הסביר שהמרחק בין העולם הנאור לעולם המוסלמי זהה לזה מכדור הארץ לירח, ושכבר מספר מדעני טילים מעורבים בנושא. משחקי גביע העולם 2010 נמצאים רגע לפני משחק הגמר שיקבע את זהות האלופה. אנו פונים עכשיו לאולפן הספורט, אליך לוני גינצבום. ערב טוב לכם, איתי באולפן פרשננו הנאמן רני נוימרק וגם בחורה כמתחייב מילי שמן טוב. חסות ואנחנו כבר איתכם.
אולפן המונדיאל משודר בחסות מסחטת המיצים רוממה, המסחטה שפותחה במיוחד על ידי רשות השידור ותסחט כל טיפה של רייטינג מהמונדיאל. כן, זאת הייתה החסות, ועכשיו אלה אנחנו. ההתרגשות בדרום אפריקה וברחבי העולם כולו גדולה ביותר. הרשה לי לבאר את דבריך למי שלא שולט בחומר. הכוונה היא שהעולם מתרגש מאוד, ואני לא מתייחס רק למדינות שהפילו למשחק הגמר, אלא גם לאנגליה, בלגיה, סין, מזרח תימור, בנגלדש, אומן, באותן, טאג'קיסטן, פרו, קוסטה ריקה, כן, רני, טורקיה, גואטמלה. רני, אתה מוכן להתרכז בכדורגל נטו? משחק הגמר מבטיח לנו רבות. אני מסכים איתך, כי הפעם חלוקה דעתנו בקשר לזוכה האפשרית. אבל אף פעם לא הבאתי את דעתי, רני. חשוב שתעשה את זה, אם לא תבטא את עצמך, מערכת היחסים בינינו לא תגיע לשום מקום. אתה חייב לשתף אותי. תזכירי לי. מילי. כן, בכל מקרה אני חושב שדי ברור מי הפייבוריטית. רני, אתה מוכן לאמר כאן על הזוכה? בוודאי. אני אפילו מוכן לאמר על המשרה שלי ולהבטיח כאן מול כולם שברזיל לא תפסיד במשחק הגמר. אבל היא לא משתתפת בו, רני. בדיוק מהסיבה הזאת, לוני, לפעמים אתה לא חושב. אני דווקא חושבת שזה לא הוגן שברזיל לא הגיע לגמר, עם עם מאוד שמח. לא נתאר לך שהם היו זוכים. זה היה מקום מושלם לברוח אליו ביחד, נכון? טוב, בואו נעבור רגע לאצטדיון, בואו יערך המשחק הגדול, מאיר איינשטיין, ערב טוב לך. ערב טוב, כאן ביוהנסבורג. הכל מוכן לקראת שריקת הפתיחה שתשמע בעוד כשעתיים ו-36 דקות. שוחחתי עם הקפטנים של שתי הנבחרות ושניהם היו נרגשים מאוד. מה הם אמרו לך? אני מצטט, מי אתה? צא מפה, אתה מפריע. איפה המאבטחים שצריך אותם? זה בדיוק מה שאומרים לי תמיד. מייק, מה אתה יכול לחדש לנו על ההכנות האחרונות? שתי הנבחרות הציבו לעצמם מטרה ברורה, גם אם שאפתנית, והיא לנצח את המשחק. יהירות לשמה. תודה לך, מייק. בואו כאן באולפן נדבר קצת על טקטיקה. אין ספק ששני הצדדים יפתחו במשחק זהיר, רני. פחדנים. זה מה שיש לי לומר על הצרפתים האלה. אבל גם הם לא הפילו לגמר. רק ציינתי עובדה. מי לדעתכם הוא שחקן המפתח? הכנות, לוני. הכנות היא שחקן המפתח. בלעדיה אנחנו נמשיך לרמות את עצמנו. לחיות באשליה. תקשיב לה, לוני. חלס עם השטויות. טוב, בואו נצא לחסות קצרה אחת ונחזור. אליכם. נפלתם על הראש? כנות לברוח לברזיל? גואטמלה, רני? גואטמלה, מה? טוב, אני מבין שנותני החסות התחרטו. נו, מה פלא, כל הנבחרות האטרקטיביות בחוץ. מה שמוכיח את גדולתן, לוני. איך בדיוק, רני? הן כל כך טובות, לוני, שהן ידעו להודות מראש שהן לא מספיק טובות, ופינו את מקומן למי שעושה את זה טוב יותר. הסוד, לוני, הוא לדעת מתי לפרוש. את מדברת על מרדונה או דונגה? לא, על שניכם. ונסיים בידיעה משמחת. מנהיגה הרוחני של חיזבאללה בלבנון, השייח פדללה, הלך לעולמו השבוע ברובע הדחיה בביירות. לכתבנו נמסר כי המועמדים המובילים למלא את מקומו הם השייח עבד אל-כרים עובייד ונועם חומסקי. עד כאן מהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. עיתונות אמיצה. גול! Woo!